שלום לכולם ותודה שהצטרפתם אליי לסקירה השבועית. היום יום שישי, ה-28 לדצמבר 2012, ובדקות הקרובות אנתח את מדד תל אביב 25, נבדוק מה השינויים שחלו במהלך השבוע האחרון, נעקוב על הגרף גם אחר הדרמה שהתחוללה אתמול בבוקר עם פקיעת האופציות לחודש דצמבר, נעיף מבט על מדד הבנקים, וכהרגלנו בשבועות האחרונים נעיף מבט גם על מדד ג'ק בר. אז בואו נתחיל. נעבור תחילה למדד תל אביב 25. על הגרף היומי של מדד תל אביב 25 אנחנו עוקבים אחר העליות מאז יולי השנה, כאשר המדד פורץ את רמת 1175 הנקודות בסוף חודש ספטמבר וקובע תוך שלושה ימים את השיא ברמת 1240 הנקודות. במהלך שלושת החודשים שעברו מאז ניסה המדד לנגיח את רמת 1240 הנקודות, ולפני שבועיים הוא מצליח לעבור את רמת 1240 הנקודות אך לא מצליח להישאר מעליה יותר מיום אחד. במהלך אותם שלושה חודשים יצר המדד שפל ברמת 1166 הנקודות. השפל הזה נקבע במבצע עמוד ענן. אתמול בפקיעת האופציות על מדד תל אביב 25 פותח המדד ברמת 1166 הנקודות ויוצר תחתית כפולה עם השפל של עמוד ענן. למעשה מה שיצר אתמול המדד הוא דשדוש ברור של שלושה חודשים בין רמת 1166 הנקודות לרמת 1240 הנקודות. אם עד עתה שימשה רמת 1175 הנקודות כרמת המבחן החשובה של המדד, כעת היא יורדת לרמת 1165 הנקודות, כי הרי ברור לנו שירידה מתחת לרמת 1166 הנקודות תיצור מגמה יורדת לטווח הבינוני. סגירה מוכחת של המדד מתחת לרמת 1166 הנקודות, דהיינו המדד ירד מתחת לרמה הזאת, ובמשך יום יומיים הוא ישעה מתחת לרמה תוך שהוא בודק אותה כרמת התנגדות. ברגע שהמצב הזה יקרה, אנחנו נקבל למעשה איתות מובהק לשינוי, כך שכל עלייה תהיה לצורך ירידה, וזהו למעשה יהיה זמן השורטיסטים. כל עוד לא יורד המדד מתחת לרמת 1166 הנקודות, מבחינה טכנית אנחנו עדיין נראה בכל ירידה לצורך עלייה. כדי להפוך תקליט, כדי לעבור מלונג לשורט או משורט ללונג, אנחנו צריכים לקבל את האישורים לכך על הגרף. האישור מבחינתנו צריך להיות, כמו שאמרתי, בירידה של המדד מתחת לרמת 1166 הנקודות ובצורה מוכחת. איתות שלילי קיבלנו השבוע כבר ביום ראשון, כאשר המדד לא מצליח לעלות מעל קו המגמה העולה. קו זה למעשה החל את דרכו מאז תחילת העליות מיולי 2012. במהלך העלייה ראינו את המדד נתמך מעל הקו במבצע עמוד ענן, ראינו אותו נתמך מספר פעמים בשבוע שעבר, וביום ראשון פותח המדד מתחת לקו המגמה. מרגע שהוא עשה זאת, קיבלנו במשך ארבעה ימים ירידה של כ-60 נקודות עד לשפל ברמת 1166 הנקודות. אין ספק שהפקיעה הנוכחית, פקיעת דצמבר, נחשבת לפקיעה אלימה. המדד ירד כ-1.5%, ולמעשה המדד פוקע בנמוך החודשי, מה שהסב, בלי ספק, הפסדים כבדים מאוד לכתבני האופציות. על הגרף סימנתי את פערי המחירים. המדד סוגר השבוע את פער המחירים הפתוח שהיה במבצע עמוד ענן. הפער הזה היה בין רמת 1182 הנקודות לרמת 1187 הנקודות. הוא סוגר אותו בשלמותו. כעת נותרו לנו שני פערים פתוחים. פער אחד שנמצא פה, לא סימנתי אותו על הגרף, אבל תראו אותו עוד מעט על הגרף התוך-יומי. והפער השני הוא הפער שבין רמת 1242 הנקודות לרמת 1252 הנקודות. אפשר לראות שהמדד חדר לתחומי הפער, אך לא סגר אותו בשלמותו. המדד קבע את רמת 1248 הנקודות כרמת השיא השנתי. כזכור, רמת 1248 הנקודות הייתה רמת שיא כל הזמנים בשנת 2007. וכל האזור הזה הוא אזור שרווי בהתנגדויות. ומאחר שהמדד כרגע ייצר לנו למעשה דשדוש מושלם, כל פריצה של טווח הדשדוש עשויה או עלולה להעניק תנועה חדה עם כיוון הפריצה. במהלך אותם חודשי העלייה עקבנו אחר מעט זרמת הכסף וראינו שהוא בהחלט מייצג את מה שקורה על הגרף. דהיינו, בכל פעם שהמדד קבע שיא חדש, גם מעט זרמת הכסף קבע שיא חדש. מעט זרמת הכסף מציג לנו את ההתנהלות בין הקונים והמוכרים. לכן חשוב מאוד שבכל קביעת שיא על גרף המחירים אנחנו נראה כניסת כספים בהתאם. מהשבוע שעבר החל המדד לייצר סטייה במעט זרמת הכסף. אם עד לפני שבועיים ראינו את מעט זרמת הכסף עולה למרות שהמדד לא משיג שיא חדש, דהיינו סטייה חיובית, הרי שבמהלך השבועיים האחרונים אנחנו רואים יציאה של כספים שנובעים שניהם למעשה
האחד מעדכון המדדים שהיה לפני שבועיים, והסגירה השלילית אתמול בפקיעה עם מחזור של 2 מיליארד שקל במדד תל אביב 25. שני הדברים האלה יצרו לנו למעשה את הסטייה השלילית על מצרמת הכסף. לעת עתה זה לא כל כך משנה לנו. מתי זה ישנה? אם וכאשר הוא יעשה זאת בפריצת אזור 1240-1248 נקודות. ברגע שהוא יעשה זאת, הוא למעשה פורץ את טווח התשדוש, מייצר מגמה עולה, לכן אנחנו נרצה לראות גם מגמה עולה על מצרמת הכסף. כלפי מטה זה במילא לא משנה, מכיוון שהסטייה היא שלילית, לכן שבירה של רמת 1166 הנקודות במילא תעביר אותנו למצב של שורט על המדד. אני רוצה לעבור כעת לגרף תוך יומי 30 דקות, כדי לראות בפירוט רב יותר את כל האזור של השבועיים האחרונים. על הגרף התוך יומי, אנחנו רואים את המדד מתחילת הירידות, כשהוא קובע את השיא השנתי ברמת 1248 הנקודות, ועד לשפל של אתמול ברמת 1166 הנקודות. אפשר לראות שהמגמה לטווח הקצר היא מגמת ירידה קלאסית. על הגרף סימנתי את פערי המחירים, גם הפתוחים וגם הסגורים. זהו פער המחירים שנסגר השבוע. יש לנו פער קטן מאוד שנפטר גם כן השבוע. זהו פער של בערך 1.5 שעדיין לא נסגר. גם כאן יש לנו פער מחירים שהמדד חודר קצת לתחומו. וכמובן הפער שברמת 1242 ועד 1252 שהמדד חדר לתחומו אך לא סגר אותו לגמרי. פערי מחירים שנשארים פתוחים והמדד חודר לתחומם, רוב הסיכויים שהוא יחזור לסגור אותם. כרגע זה נראה אולי לא מציאותי, אבל מבחינת הסטטיסטיקה, לחמש השנים האחרונות, מעל ל-90% מהפערים שחדרו לתחומם נסגרו. כרגע המגמה היא מגמה יורדת, כאשר העלייה אתמול מהשפל בבוקר, שהמדד קבע אותו ברמת 1166, ועד רמת 1187 נקודות, כל העלייה הזאת היא כרגע תיקון טכני למגמה היורדת. אם נתרכז על יום האתמול, ונתייחס ליום האתמול כאל מגמת עלייה, אזי ביום ראשון אסור למדד לרדת מתחת לרמת 1182 הנקודות, והוא צריך לעלות מעל רמת 1187 הנקודות. דהיינו לסגור ביום ראשון מעל רמת 1187 הנקודות, כדי להמשיך את המגמה כפי שהוא התחיל אותה אתמול בבוקר. במקרה כזה, היעד הראשון של המדד יהיה לסגירת הפער, דהיינו אזור 1204-1205 הנקודות. גם העלייה הזאת, אם תתרחש עד אזור 1205 הנקודות, עדיין תחשב כתיקון טכני לירידה האחרונה. מבחינה טכנית, כדי שנאמר שהמדד חוזר למגמת העלייה, דהיינו חוזר לבדוק את השיא השנתי, על המדד לעבור את רמת 1216 נקודות. עד רמת 1216 נקודות, המדד למעשה מתקן את כל הירידה, מרמת 1250 הנקודות ועד רמת 1166 הנקודות. אני יכול להעביר על הגרף קו מנחה, קו כזה שיכול להגיד לנו או לבשר לנו על איתות חיובי ראשון. את הקו הזה אני אעביר בין רמות ה-C במהלך הירידה. כפי שאנחנו רואים, הקו הזה נמצא כרגע באזור 1197 הנקודות. עלייה של המדד מעל הרמה הזאת יכולה לתת לנו איתות חיובי ראשון. אז בואו נסכם את מדד תל אביב 25. מדד תל אביב 25 קובע אתמול את השפל ברמת 1166 הנקודות, ועל ידי כך מייצר תחתית כפולה עם השפל של עמוד ענן. הנגיעה הזאת ברמת 1166 הנקודות יצרה לנו למעשה את טווח התשטוש של שלושת החודשים האחרונים, שינוע כעת בין רמת 1166 הנקודות לאזור 1240 הנקודות. רמת התמיכה החשובה של המדד תהיה אם כן רמת 1166 הנקודות. ירידה של המדד מתחת לרמה זו ובצורה מוכחת תעביר אותנו למצב של שורט על מדד תל אביב 25. כל עוד זה לא קרה, כל ירידה תהיה לצורך עלייה. עלייה של המדד עד רמת 1216 הנקודות עדיין תחשב כתיקון טכני לכל הירידה מרמת 1250 הנקודות. לאחר שניתחתי את מדד תל אביב 25, אני רוצה שנעיף מבט על מדד הבנקים, היות והוא זה שהיווה את הקטר של מדד תל אביב 25 בשלושת החודשים האחרונים. על הגרף היומי של מדד הבנקים אנחנו רואים את השנה וחצי האחרונות, כשהמדד קובע באוגוסט השנה את השפל האחרון שלו. במשך שלושת החודשים האחרונים, כמו מדד תל אביב 25, המדד מייצר מגמה עולה, אפשר לראות מגמה עולה קלאסית, ובעוד שמדד תל אביב 25 לא מצליח לפרוץ את רמת השיא, מדד הבנקים כן עושה זאת וקובע אף שיא חדש, וכעת, כמו שאנחנו רואים, הוא יורד לבדוק
את האזור הזה שוב, הפעם כאזור תמיכה. אפשר לראות את פער המחירים שנפתח באוגוסט 2011, כיצד הוא סוגר אותו לחלוטין. אפשר לראות בהחלט התאמה מלאה בין מה זרימת הכסף לבין מה שאנחנו רואים על גרף המחירים, אולי אפילו עם סטייה חיובית. אם אנחנו רוצים להשליך ממדד הבנקים על מדד תל אביב 25, אני רוצה להתקרב ולהתמקד רק על האזור של שלושת החודשים האחרונים. בצורה כזאת נוכל לראות טוב יותר כיצד המדד נתמך על רמת 1112 הנקודות, היא רמת התמיכה הנוכחית. אתמול בפקיעה יורד המדד מתחת לרמת 1112 נקודות עם ירידה של כ-2%. בסוף היום הוא מסיים בעלייה של 1.5% ולמעשה מייצר לנו כאן, כמו שאנחנו רואים, בולען שורי עם מחזור פקיעה, כמובן חיובי במקרה של מדד הבנקים. יש כאן את כל הסיבות שמדד הבנקים סיים את התיקון הטכני היורד ופניו כלפי מעלה. אני שוב מדגיש, מבחינה טכנית, מדד הבנקים נראה כרגע הרבה יותר טוב מאשר מדד תל אביב 25. עלייה של מדד הבנקים מעל רמת השיא השנתי, דהיינו רמת 1185 הנקודות, תחזיר את המדד למגמה העולה, ולמעשה תצביע לכיוון גם על מדד תל אביב 25. כרגע, מבחינה טכנית, מדד הבנקים מייצר לנו מגמה עולה קלאסית, כאשר הירידה האחרונה שלו היא תיקון טכני, כשהוא מאשר זאת על ידי כך שהוא נתמך באזור 1112 נקודות, הוא האזור של הפריצה הקודמת. מי שיכול לתת לנו את האישור הסופי לכך שמדד תל אביב 25 יצר תחתית כפולה ומכאן הוא אמור לחזור, יהיו כמובן מדדי חול, שאותם נראה דרך מדד ג'ק בר המייצג את אותם מדדים. אז בואו נעבור למדד ג'ק בר ונראה כרגע בזמן אמת היכן הוא נמצא ומהן הרמות החשובות לטווח הקצר והמיידי. על הגרף אנחנו רואים את מדד ג'ק בר, תקופה של חודש וחצי האחרונים. הגרף הוא גרף תוך יומי 240 דקות. למדד הזה אין שום קשר לישראל. הוא מורכב אך ורק בכל מה שקשור לחול. הוא מאפשר לי במבט אחד להבין מה מתרחש בשווקי העולם. הסבר על מדד ג'ק בר תוכלו לקבל בסרטון שמוצג בערוץ היוטיוב שלנו לפי הכתובת המופיעה כעת בתחתית המסך. רמת 1143 הנקודות היא הרמה החשובה ביותר של מדד ג'ק בר. כפי שאפשר לראות, היא הייתה רמת התנגדות, וכאשר הוא פרץ אותה, הוא הפך אותה לרמת תמיכה. הרמה הזאת, רמת 1143 הנקודות, סימנה למעשה את הרמה המקסימלית לתיקון הטכני העולה לכל הירידה שהיו במדדי חול במהלך שלושת החודשים האחרונים. אנחנו רואים פה כיצד מדד ג'ק בר נלחם על רמת 1143 הנקודות, כאשר כרגע ממש בזמן אמת, שעת צהריים, מדד ג'ק בר יורד מתחת לרמת 1142 הנקודות. זה עדיין לא סוף הסיפור, אנחנו מדברים פה על גרף תוך יומי, לכן המדד עוד יכול בהמשך לעלות בחזרה מעל רמת 1143 הנקודות. אני מציע לכם לעקוב אחרי המדד עד לסגירתו היום ב-11:15 בלילה, היות וסגירה של המדד מתחת לרמת 1143 הנקודות תהווה איתות שלילי, ועלולה להוריד את המדד גם עד לרמת התמיכה הבאה, רמת 1130 הנקודות. עלייה של המדד, סגירה של המדד מעל רמת 1143 הנקודות, תשאיר את המצב כפי שהוא היה במהלך השבוע האחרון. השבוע הקרוב הוא שבוע מסחר מקוצר לרגל השנה האזרחית. יום שלישי לא יתקיים מסחר, לכן אין ספק שיהיה לנו שבוע מאוד מאוד מעניין לחיוב ולשלילה. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי. אני רוצה לאחל לכם בריאות והצלחה לרגל השנה האזרחית החדשה, וניפגש בסקירה הבאה.